להיות מושך כל היום. לא רציני. תדליק פה. קח, תפוס אותך. שירות אותיים. אתה לא יודע להרוס אותך. כן. ברוך אתה אדוני, אלי מלך העולם אשר קידישנו וצמצמנו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלי מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים. עשית לאבותינו מכל הלך הקדושים. לכל שבוע אנחנו תרגעי. כן, ולך שעתך, המזמור של הבית דוד, הנוחה. מה עושו ישועתי, חנה לשבח, יקום תפילתי, לך תודה לדבר, ואת אחים אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. הקים מדינת ישראל, כל הכבוד לך. Thank you very much. סמיה. סופגניות, קדימה. סופגה בני סופגה. וואי, היי ג'יימס, what's up? Stop it. No, never stop. What's up? I know you. חנוכה שמח. נרות חנוכה. נרות חנוכה.